בוקר טוב, אנחנו בערי יהודה, ליד כסלון, מתחילים את התחנה השלישית בחתך מים התיכון לים המלח. הנוף שאנחנו בוחנים אותו הפעם הוא נוף של מדרגות, טרסות, שמאפיינות את החקלאות שהייתה פה, חקלאות של קדמונים כבר בוודאי מ-3,000 שנה לפני היום. בקיר הסלע שנחשף לפנינו אפשר להבחין בגושי סלע קשים, וביניהם מגרעת במקום שיש צל מתחת לאבנים, דבר שנוצר מהרכות של הסלע. מתוך משטח הירק שבשולי השלח שלפתי את הצמחים האלה השולטים בנוף הירוק, וכאן אפשר לראות בחלקו התחתון של הצמח את השרידים של יחידת ההפצה, וביחידת ההפצה הזאת אפשר להבחין בשערות שבולטות ופונות כלפי מעלה. הם סייעו ליחידת ההפצה הזאת, שיש לה צורה של יתד, לחדור פנימה אל תוך הקרקע ולהיות מוגנת מפני שריפות ונמלים. במרווח שבין סירה הקוצנית ביחד עם הכתמה אפשר לראות הרבה מיני צמחים מלווים. הנה כאן למשל קרבולת מצויה, שהשרידים של הפרי מלפני שנה או שנתיים מצויים בבסיס הצמח. הצמח נובט מתוך הפרי בלי שהפרי נפתח. השלושה עסבוניים חד-שנתיים שגדלים בקרחת שבין שיחי הסירה, מרקולית, שזהו צמח הזכר. הפרחים שלו נושאים רק אבקנים, וזה צמח הנקבה, שהפרחים שלו הם רק פרחים נקביים עם צלקות. בפרי של סירה קוצנית שמתפתח אפשר לראות את החלק התפוח, כמו תפוח. שמשון מצוי, טיפוסי גם הוא לבתות ים תיכוניות. הפרח הצהוב, שמש, שמשון, גם בלטינית. תופח הוא סוג נוסף מהפרפרניים. קשה להגדיר איזה מין זה, כי חסר לו הפרי שמסייע להגדרה. בסיור הבא אנחנו ניקח פינה אחרת בערי יהודה, את שמורת הסלעים של רמת בית הכרם. לאחר מכן נמשיך מזרחה לבתות הספר ולמדבר יהודה. תודה לכם על ההשתתפות, נעם לי להיות איתכם.